המצב, שלום, שלום, מה קורה? ובכן, רוצה להגיד לכם שהיה קר כמה ימים. היה קר כמה ימים, אנחנו הוצאנו את השיר זמן הפרסמון, אחריו יצא השיר צי לטיול. צי לטיול, חזרתי עכשיו מרכיבה בקור, איזה כיף, אין כמעט אף אחד על הכביש, אתה יכול לנסוע מהר, ושאלה כמה מהר אתה יכול לנסוע, זה כמה מהר אתה יכול לסחוב עם המעיל שלך. בלי שיקפה לך שחלות, מה שנקרא. אוי, אני שואל להגיד לכם משהו, היה לי איזה רעיון, משהו על ציור, אני מקווה שאני אצליח להעביר את הרעיון הזה. מאחר, ככל שאתה הולך ומתפתח בציור, אתה צריך לשפר את הטכניקות עבודה שלך עם מכחולים וצבע ומדיומים. והייתה לי איזה מחשבה על כל העניין הזה, ש... צייר מאוד דומה בדרך הפעולה שלו לרופא שיניים. למה אני מתכוון? גם כמובן אני מנסה להסתכל על הפן של השימוש בכלים וניקיון. כי כשאתה, נגיד שאתה רופא שיניים, אז תמיד אתה מגיע לרופא שיניים ושוכב ככה על הכורסה. אז זאת טיפה, הוא שם לך את הפנס הזה בתוך העיניים. יש לו בצד ימין מין מגש כזה, שעל המגש יש בדרך כלל איזשהו נייר, ועל הנייר יש את כל הכלי כביזה, כלים של ה... של ה... נו, איך קוראים לזה? אינקוויזיציה. כן, כלים של האינקוויזיציה. כל מיני פליירים משוננים, כל מיני, אני יודע מה, חודים כאלה למכשיר כזה שהראש שלו מסתובב. איך יש לזה שמות, אני עוד לא בדיוק חשבתי על איך קוראים לכל השמות של הדברים האלה, גם על זה אני צריך לעבור. יש לו שם סכין מנתחים, יש שם פלייר, צוות, יש שם את ה... אני לא יודע איך קוראים לזה, את המוט עם כמו סיכה כזאת בקצה, שמגרד לך את השיניים והכל. וככה גם צייר, יש לך את הפלטה של הצבעים שלך שצריכה להיות נקייה ומסודרת, את המכחולים צריכים להיות לפי גדלים, אם אתה משתמש ב, נגיד, מכחולים שהם סינתטיים או במכחולים שהם טבעיים, יש הבדלים. ויש לך את ה, כמובן את המדיומים שאתה משתמש, אם זה שמן, טרפנטין. וגם בתהליך העבודה עצמו, אתה צריך להישאר נקי, זה הרעיון, להישאר נקי. עכשיו, איפה בא לי פה הרופא שיניים בתור השוואה? מה שנקרא, כשם שרופא שיניים, אתה לא רואה אותו, בסוף ה... טיפול שיניים שלך כולו מלא בדם. אז ככה אתה גם בתור צייר לא צריך להיות בסוף הסשן של הציור שלך כולך מלא בצבע. זה נורא צחיק אותי. נורא צחיק אותי. כי זה בערך ההבדל בין בין רופא סנדלר שוחט לבין בשאיפה שלי לציור הרבה פעמים שאתה פשוט מצייר עם כלים שהם נקיים, נגיד מכחול לבהירים, מכחול לקהים, מכחול, אני יודע מה, לשלב מסוים של בלוקינג, מכחול שלב של פרטים, ואתה עובר משלב לשלב, אז זה ממש הזכיר לי עבודה של רופא שיניים, שאתה צריך לעבוד, מה שנקרא, מהגדול אל הקטן. זהו, זה מאוד הצחיק אותי, כי בתור אחד שיש לו הרבה דמיון, אני רואה את הרופא שיניים. ואת החולה כזה כולו, מלא בדם, ואת הרופא שיניים הצייר, כולו מלוכלך ומבולגן. זה הייתה לי מין פתאום הערה כזאת, שזה הביא אותי למחשבה אחרת, שכשאתה, מה שאתה מחליט על זה שאתה, נגיד אם אתה הולך ואתה נהיה צייר, אז אתה צריך שיהיה לך מקום עבודה מסודר, עם תאורה טובה, חדר מוברר, ששואב את האוויר של כל ה... יודע מה, השמנים וכל הסולבנטים למיניהם. זהו, הייתה מחשבה מגניבה. אז זה נאמר, הוא משתף אתכם. עכשיו, דבר שני, בקשר למוזיקה, התחלנו לחשוב על הופעה. הפעם, לא הופעה ב... מאנגלית, אלא הופעה בעברית של השירים. אני אישית לא עשיתי את זה הרבה זמן. פשוט כל פעם היו הרכבים
שלא היו מחזיקים את כל, כאילו, לא כל חברי הרכב היו נשארים בהרכב מכל מיני סיבות, ואז שהיינו עובדים על החומר אז היה צריך לפרק את ההרכב, כאילו היה לנו אחד מחברי הלהקה שעזב מאיזושהי סיבה שלא תהיה, ואז התחלתי לנגן בלוז. למה בלוז? כי בבלוז יש לך 12 בר בלוז, מה שנקרא הכמות של השיעורי בית שאתה צריך לעשות יותר קטנה. וככה עברו הימים, חלפו השנים, והנה פתאום, לא פתאום, אבל אחרי הרבה עבודה, בזרותו המסורה והאהובה של עוזי כץ, באמת שאני חייב להגיד ש... שתדעו לכם, השיר הזה שיוצא נוציא לטיול, אם אני הייתי צריך להוציא אותו, הוא היה אלקטרוני, הוא היה עם ביט אלקטרוני. עוזי לקח אותו דווקא לכיוון של שקט, אקוסטי, רגוע. זה מגניב, וכמה זה חשוב עיבוד, נכון, לשיר. מה נקרא, אוהב. אז אני מקווה שבקרוב, נקבע כבר איזה תאריך להופעה. הופעה בעברית, שתקרא זמן הפרסמון עם השירים החדשים. זה 10 שירים. ונראה, אני אהיה קצת זמר. בזמן האחרון הייתי זמר. וזהו, אני מקווה שהחוויה תהיה חוויה מעניינת דווקא. סחבק השנה בן 45. בום. 45, זה אומר שאני כמעט 30 שנה במקצוע, מגיל 15. רק שעכשיו זה קצת בא ממקום אחר, המוזיקה. אני אשמח, דרך אגב, אם אתם תשתפו את השיר, זה תמיד, תמיד כיף לראות שמגיע לעוד אנשים ועוד אנשים שומעים. במיוחד שזה עובר מפה לאוזן, זה... יש בזה איזשהו משהו. מקווה שבקרוב נתחיל עם כל הפרסום והיחץ. זהו, אני ממליץ לכם להיות רופא שיניים נקיים ומסודרים. כן, ככה הטיפול נהיה הרבה יותר טוב. אז תודה רבה. Leave me a comment below, מה שנקרא. Oh yeah. See you by then. Jumeba.